בזוהר הקדוש כתוב שכל אדם, כל נשמה, לפני שהיא באה לעולם, היא הייתה למעלה, במקום מאוד מאוד טוב. המקום הטוב, בכלליות קוראים לזה גן עדן. יותר בעומק הדבר, זה לכל נשמה היא החיבור שמלא אור, שמחה, אהבה עם הקדוש ברוך הוא. השמחה והאהבה שיש למעלה לא יכול להתאפס על ידינו פה למטה. כי נשלחנו לעולם של שכחה. הנשמה באה לעולם, משכיחים אותה. משכיחים ממנה את כל מה שהיה, שהיה למעלה. אבל, אומר רבנו הרי הקדוש על דברי הזוהר, אין שום חוויה, רושם, זיכרון שהולך לאיבוד. תמיד זה נשאר באיזשהו מקום בתוך הנשמה שלנו. לכן כל מעשה העולם זה, כל מה שהעולם מחפש, אהבה, חוויה, ריגוש, הצלחות, כל מה שהעולם, כל בני אדם מה שמחפשים זה, בפנימיות, איך חוזרים לאור הקדום? איך חוזרים בעצם לאור העליון הזה, למקום הטוב שהיינו בו? וזה אומר, אומרים המקובלים דבר מאוד גדול. אי אפשר לחזור ולקבל את האור הזה, אלא על ידי דרך התורה והעצות שהצדיקים האמיתיים מלמדים אותנו. מכיוון שהעולם הזה מלא בלבול. יש פה פיתויים שמפתים אותנו. כשאדם רוצה איזשהו תאווה או איזשהו דבר מהעולם הזה, בפירוד מהקדוש ברוך הוא, בפנימיות הוא סובר שבאמת שם יש את אור האהבה הקדום, העליון. הוא סובר ששם הוא ימצא בעצם את מה שחסר לו. אבל צריך לדעת שזה התורה והצדיקים האמיתיים מלמדים אותנו. אי אפשר לזכות לאהבת קדומים, לחזור לאור הזה, לקבל את האור הזה פה בעולם הזה, אלא על ידי מה שהתורה והצדיקים מלמדים אותנו. רק על ידי זה אנחנו יכולים לזכות להאיר בתוכנו את מה שאנחנו באמת מחפשים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.